חברים, אני קניתי היום את המגנטים, עשיתי עם זה קפצ'וץ'. היום אנחנו נעשה פירמידה וגם קובייה הנגרית. הפירמידה זה מהמאה ה-28 וזה מה-64. אוקיי, אנחנו מתחילים מלפרוס את כל זה לחוט. דוחים אחד את השני, אז נחבל את זה למקום אחר. 1, 2. אוקיי, אנחנו סופרים 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. עשינו. אוקיי, שטבעת, יפה לי. אוקיי, אנחנו עכשיו, זה הקטע המדויק שצריך לעשות. אנחנו שמים בדיוק שזה יהיה שיט. רגע, לא שמתי טוב. אנחנו צריכים לשים בדיוק שזה יהיה ככה. ככה. רגע, יש לי שם איזה לופ. עכשיו אנחנו מסובבים על הכל. מגיעים לסוף. עושים עוד פעם סיבוב. מגיעים לסוף. עושים עוד פעם סיבוב. אוקיי, נוצר לנו מצב כזה של טבעת. צריך שזה יהיה מדויקת, שלא יצא שום דבר. ועכשיו אנחנו מקווצ'צ'ים שזה אחד מול אחד. שזה יצא ככה. עושים עכשיו ככה. זה הקטע הכי קשה. טאדאם! מה קיבלנו? יש לנו קובייה הנגרית. עכשיו נמחק. אני אתן לחבר שלי עכשיו אחד, כי הוא צריך את זה, אוקיי? אוקיי. עכשיו אני אדגים לכם איך מכינים פירמידה. הוא הביא לי אחד כי נאבד לנו חלק, ופה פשוט בהתחלה עושים הכל לחוט אחד ארוך. הנה, אתם רואים חוט. עכשיו מה שעושים, מוציאים 5 לצד. אתם רואים? 1, 2, 3, 4, 5. פה יהיו בצד. עכשיו אני לוקח 6 ועושה מהם מעגל. אותם שמים בצד. עכשיו אני עושה עוד 6, עושה עוד מעגל, ופה עושים משהו שונה. לוקחים את החוט שיש לנו, שמים על אחד מהעיגולים במעגל, ומלפפים סיבוב אחד סביב המעגל. ושיהיה סימטרי צריך. הנה סיבוב אחד. שמים אותו גם בצד. עכשיו עוד פעם עושים עיגול של 6 ומתחילים ללפף, אבל הפעם עושים את זה יותר גדול, עושים 2 סיבובים. הנה סיבוב אחד, עכשיו עוד אחד. וסיבוב שני. נשים גם אותו בצד. עכשיו עיגול של 6. הפעם אנחנו עושים עם כל מה שנשאר, וזה יוצא 3 סיבובים. הנה סיבוב אחד, סיבוב שני, וסיבוב שלישי. עכשיו אנחנו לוקחים את זה, שזה הכי גדול, ושמים עליו את השני הכי גדול, בצורה סימטרית. אם בפעם הראשונה זה לא מסתדר, פשוט צריך להפוך אותו. אצלי זה דווקא כן מסתדר.
עכשיו את השלישי הכי גדול, שמים, הנה עכשיו זה לא יסתדר, אז אני מוציא, הופך, והנה זה מסתדר. עכשיו את הכי קטן, לא מסתדר, הופך, הנה, ועכשיו אני לוקח את ה-15 ששמנו בצד בהתחלה, ואז מכניס מלמטה. מכניס את הראשון ואז ממשיך לדחוף עם האחרים. בחורים שהיו לנו. והנה עכשיו יש כאן פירמידה. הנה אפשר לראות שזה פירמידה בכל הכיוונים. וזהו להיום. אנחנו נראה לכם עוד סרטונים אם תבקשו. תנו לייק.